איך קוראים לרחוב? רחוב בן דור. בן דור? בן דורי, כן. איפה עשיתי את זה על בן דור? דר ברנדור. בדיוק, ככה, בדיוק. אולי זה מה שחברה שלי אמרה. רנדבו. אני אוהבת את רנדור. אין פה שלט של רחוב. הנה. פה יש שים בטח. אין אמונה, יוסי הפסיק להאמין, גמרנו, הוא לא קונה יותר כלום, גמרת אותו. לא, באמת, הוא גם אמר טה, וסוף. שתי מקום וזהו.